עובדי המנהל גאים להציג בפניכם את מנהל ההספקה. מנהל ההספקה בחטיבת הלוגיסטיקה והתשתיות, אחרי להספקת התרופות והציוד הרפואי לארגון הבריאות השני בגודלו בעולם, הכללית. מנהל ההספקה פועל על פי חמשת ערכי היסוד. אנחנו כאן בשביל הלקוח, קשובים ומשתפים, אנו מודדים את עצמנו, אנו מובילים בשירות, באיכות, במקצוענות, בטכנולוגיה וביעילות כלכלית, אנו לומדים, משפרים ומשתפרים באופן מתמיד, והעובדים הם הנכס היקר ביותר שלנו. עשר בתי חולים, 1,400 מרפאות, 41 מרכזים לבריאות האישה, 39 מרכזים לבריאות הילד, מעל 2,400 לקוחות, משרת המנהל ביום יום. הפך במהלך השנים לארגון לוגיסטי מקצועי ומוביל המשלב עובדים מיומנים עם טכנולוגיות חדשניות המאפשר לכללית לממש את מחויבותה לבריאות כללית. במנהל פועלות המחלקות כספים, ניהול הפריט, תפעול, רוקחות ותכנון תהליכים ומחשוב. יחידות ההנהלה האדמיניסטרטיבית תומכות בפעילות השוטפת, ביחד מהווים את המרכיב המרכזי בשרשרת ההספקה של הכללית. היום ממוקמים שלושת המרכזים הלוגיסטיים בתל אביב, בבאר יעקב ובחיפה. במקביל מוקם מרכז גדול וחדיש בשוהם. המרכזים מנפקים מדי יום תרופות וציוד רפואי בשווי של למעלה מ-13 מיליון שקלים. הדרישות מהלקוחות השונים מתקבלות ישירות למערכת המידע במנהל. ההזמנה מעובדת להוראות ליקוט ממוחשבות וידניות. בתום תהליך הליקוט מתבצעת ביקורת ואריזה לתחולת ההזמנה. ההזמנה ממויינת בדייקנות לקווי השילוח המתאימים, ומשם אל מעל ל-2,400 הלקוחות של המנהל ברחבי הארץ. בכדי להמשיך לייעל תהליכים ולחסוך משאבים, מתבצעות הערכות מחודשות של שרשרת ההספקה מדי תקופה. במנהל קיימת הקפדה על רמת איכות חסרת פשרות. בדיקות אדירות נעשות לכל אורך התהליך. מגוון הפריטים המגיעים למנהל ממאות הספקים השונים מוכסנים באזורי האחסון יהודיים. נרקוטיקה, קירור, אמפולות, ציטוטוקסיקה, ציוד רפואי ושונות. תוך הקפדה על תנאי אחסון נאותים. יחידת הרוקחות המנהלת תהליך הבטחת איכות קפדני מובילה את השימוש בתקני GMP מתקדמים ומחמירים. המעבדה האנליטית שבמנהל הינה אחת מהשתיים היחידות בישראל המאשרות תרופות לשימוש בארץ. המעבדה עומדת בתקן איזו 9000 ומוכרת על ידי משרד הבריאות. המעבדה אחראית לבדוק שכל התרופות המיובאות מרחבי העולם עומדות במבדקי איכות מחמירים. במקביל לשדרוג המרכזים הלוגיסטיים, ממשיך המנהל ומשפר את ביצועי ניהול המלאי תוך פיתוח מודלים מתקדמים ושימוש במערכות תכנון וניהול המתקדמות בעולם דוגמת מערכת ה-APO. המעבר ממודלים דו-מימדיים בתפיסה רב-מימדית הביא לקיצור סבבי המלאי תוך חיסכון משמעותי של עשרות מיליוני שקלים. המנהל מקיים שיתוף פעולה פורה עם מוסדות אקדמיים בארץ ובעולם בתחומים רבים, לרבות מחקרים בתחום תורת המשחקים ומודלים כלכליים אשר הוצגו בכנסים בינלאומיים והביאו לשינוי בתפיסת המלאי בכללית. השאיפה למצוינות מוכיחה את עצמה מדי שנה. במהלך השנים הוענקו למנהל פרסי מנכ״ל הכללית ופרסי מנכ״ל משרד בריאות בתחומים השונים, ואף הוענק פרס על תרומה לקהילה לעובדי המנהל. העובדים הם הנכס החשוב ביותר. כולם נבחרו להוביל את מנהל ההספקה לעמוד ביעדיו, לתמוך במוסדות הכללית, במקצוענות ועילות מרבית, ועל כך זוכים להערכה ופרסים. המנהל דואג לשיפור מתמיד בכל התחומים, כגון שירות לקוחות, שדרוג טכנולוגי, הבטחת האיכות, עיתוד המלאי וייעול שרשרת ההספקה. כחלק מתהליכי השיפור וההתפתחות, אנו מקפידים לבדוק את עצמנו כל הזמן וכך לעמוד ביעדים,
להתקדם ולהשיג הסמכות חדשות, כגון עמידה בתקן איזו 9301 לניהול הבטיחות והאיכות של מערך התחבורה והתעבורה היבשתית, והסמכת תקן איזו בתחום אבטחת מידע. כך מקיים המנהל את ייעודו, לקיים את שרשרת ההספקה בתחום התרופות והציוד הרפואי, משלב העיתוד ועד ההספקה ליחידות הקצה של הכללית, על פי מדיניות הארגון, תוך מתן שירות כולל באיכות, זמן, כמות, לסביעות רצון הלקוחות ובעלות תחרותית.